לקראת פסח כשר ושמח, כך אנחנו קוראים לשיעור הזה. אני זוכר שבשנה שעברה העברנו שיעור בשיא הקורונה, כולנו היינו בבסה של הסגר, ליל הסדר היה ליל הסגר, וזה באמת היה חמור. אנחנו ברוך השם, מדינה ראשונה בעולם, לאט לאט יוצאת, או מהר מהר יוצאת מהקורונה, אז פסח אמור להיות, אם הכל יהיה בסדר, אם לא יהיה איזה גל נוסף, אמור להיות יותר משפחתי ויותר שמח ויותר יותר נחמד ויותר טבעי. וזה מתאים להתחיל את השיעור שלנו עם ברכה מאוד מיוחדת, שאומרים אותה רק פעם בשנה. כתוב שאדם יוצא בימי ניסן, אנחנו התחלנו עכשיו את חודש ניסן, והוא מסתכל על הטבע שמתעורר לחיים לאחר שנת החורף, מתחילים לראות את העצים מלבלבים, אז אם רואים שני עצי פרי שמתחילים לפרוח, אומרים תודה. תראו איזה ברכה יפה כתבו לנו חכמים, ברוך אתה השם מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום. תודה רבה אלוקים, שלא חיסרת כלום, לא חסר שום דבר בעולם שלך, וברא בו בריאות טובות ואילנות טובים להנות בהם בני אדם. כלומר, יש כאן עצים יפים, אילנות, והכל לתועלת האדם ולשמח את הלב, אז אנחנו צריכים לשמור על הטבע, ואנחנו נהנים מהטבע. אז הנה עכשיו נכנסים פה לאביב, וכשרואים שני עצי פרי, ממש צריך לברך את הברכה הזאת. זה ברכה של פעם בשנה בחודש ניסן. נקרא ברכת האילנות, תזכרו את זה, קחו לתשומת לבכם. אני רוצה שבדקות הקרובות ננסה להקיף את ההלכות המיוחדות של כל שנה לפסח, כל שנה חודש ניסן, אבל ספציפית השנה יש משהו מיוחד, זה שפסח יוצא במוצאי שבת. ליל הסדר הוא במוצאי שבת, ולכן זה יותר מיוחד. אז אנחנו ננסה לדבר על כל הדברים האלה. אנחנו אוהבים להגיד פסח, כך נגיד בתחילת ליל הסדר, פסח, המשמעות האמיתית זה מהמילה לפסוח. אלוקים פסח, דילג מעל בתי בני ישראל במכת בכורות, והבכורים של היהודים לא מתו. אז זה פסח במשמעות הרגילה, אבל אנחנו משחקים עם המילה ואומרים פסח. הפה משוחח, הפה מדבר, הפה סח לנו משהו. אז זה מה שאנחנו עושים גם בליל הסדר, וגם היום נדבר הרבה. אם יש משהו לא ברור, תעצרו אותי, תשאלו שאלות, זה כל הרעיון. נקודה חשובה שיש, אומרים שהשנה זה יותר מתמיד, אני לא יודע באמת לגבי מצב כלכלי של כל אחד, אבל יש מושג בהלכה שנקרא קמחה דפיסחה. כל פעם שאתם רואים רצף של מילים מסתיימות באות א', אתם יכולים להבין שזה ארמית וזה לא עברית. קמחה, כמו שזה נשמע, קמח. דה פיסחה, של הפסח, דה זה של, פיסחה זה פסח. לצערנו יש אנשים, מצב כלכלי לא טוב, תמיד יש אנשים שצריכים עזרה, ואם מישהו זכה ויש לו קצת יותר, אז צריך לעזור לאחרים. ואנחנו ננסה לעזור, הרמה הגבוהה ביותר של צדקה, זה לתת למישהו עבודה, או לתת למישהו הלוואה, זה הרמה הבאה. וגם אם נותנים כסף ממש, אז בלי לבייש, זה מה שאנחנו משתדלים לעשות. פסח זה חג יקר, יש הרבה דברים שצריך לקנות לחג הזה, ולכן מי שיכול קצת לעזור לאחרים, יש ארגונים טובים שעוזרים, אפשר לעזור דרכם, זה מאוד יפה, זה לקראת הקמח של הפסח. אז הפסח מפורסם בכך שיש הרבה ניקיונות, אז אנשים מנצלים את הפסח בשביל לנקות דברים שהם לא ניקו כל השנה, וצריך לזכור ולהיזהר עם חומרי ניקוי, לא צריך להזכיר, אבל כן צריך להזכיר עם ילדים שלא ישתו פה איזה אקונומיקה ולא יהיו נזקים עם הדברים האלה, וגם בכלל הילדים יוצאים לחופש, וכדאי, האמת שבשנה אתם כל השנה בחופש, אבל כדאי להיעזר בהם, ושגם יהיו חלק מהעניין, זה גם משהו חינוכי, שכולם שותפים ברוגע ובנועם לקראת חג הפסח, ועוזרים בכיבוד הורים ובניקוי הבית,
וכולם יוצאים לדרך בנחת, ומשתדלים לעשות את זה כמו שצריך. יש כל מיני דגשים שאנחנו אוהבים לתת כל שנה לקראת חג הפסח, טיפים לימים האלה, ובאמת חשוב הנושא הזה של הניקיונות, שכולם בלחץ ובעצבנות, לזכור שהאם חג הפסח ייזכר אצלנו ואצל ילדינו כמשהו טראומטי, או כאיזושהי חוויה משפחתית, חינוכית, וכך אנחנו משתדלים שזה יהיה. וחוץ מהניקיונות הפיזיים והבישולים וכל העניין הזה, יש גם את ההכנה הרוחנית. השנה זכינו למשהו אדיר, שאנחנו נכנסים לפסח מתוך השבת. זאת אומרת שאין תירוצים, אם תמיד אנשים מגיעים ארוגים, אחרי שהם ימים ושבועות מנקים ומקרצפים ומסדרים, ואז אתה מגיע ליל הסדר עם הלשון בחוץ וכולך עייף, בסוף ליל הסדר נראה איך אתה ישן לגמרי, זה על הפנים. השנה יהיה ליל סדר מלא, מלא בפה, סך, כמו שהזכרנו, מלא בדברים של קדושה יותר ושל רוחניות, כי אנחנו מגיעים פחות עייפים. אז מתכננים את הזמן ומחלקים תפקידים ומתכננים לקראת ליל הסדר ולומדים, לומדים לא רק עוסקים בניקוי הבית הפיזי, גם בניקוי החמץ בנשמה, בנפש. אז צריך לזכור לגבי החמץ שבבית את הכלל הבסיסי שהזכיר כבר הרב שלמה אבינר לפני שנים רבות, אבק זה לא חמץ והבעל הוא לא קורבן פסח. אז צריך לזכור את הכלל היפה הזה, שבעצם מה שאסור בפסח זה גודל של כזית. כזית זה בערך גודל של קופסת גפורים, כזית זה בערך גודל של חצי פרוסת לחם. אם זה פחות מזה, זה לא נחשב. אז אנחנו מנסים ומשתדלים לנקות, אבל לא צריך להשתגע בדיוק עכשיו לנקות את כל המסילות של החלונות ואת כל המנורות ואת החריצים בין המרצפות. זה מאוד יפה, אבל עדיף להגיע לפסח יותר רגועים ויותר מוכנים נפשית. אז לא להשתגע, כל שנה נדגיש את העניין הזה. כן, יש איסור גדול בתורה שנקרא בל יראה ובל יימצא. אסור שיהיה חמץ שלי בבעלותי, אסור שיהיה שום חמץ, אבל אם נשאר איזה גרגיר, אנחנו בכל מקרה נבטל אותו, ומבחינתנו לא יהיה כלום, ולכן לא צריך לנער את כל הספרים, ולא צריך לנקות כל המדפים. כן, זה תמיד טוב לנקות מאבק, אבל לא צריך דווקא עכשיו, וזה בסדר. להירגע. צריך לנקות איפה שצריך לנקות. הרב וינר שם במאמר שלו, הוא כותב איך אפשר לנקות את כל החמץ תוך שלוש שעות, ו-90% מזה זה הניקיון במטבח, כי שם באמת יש חמץ. נכון שלפעמים הבאת איזה חמץ, קראת איזה ספר, לא נורא אם נשאר פירור, אפשר לנקות, משתדלים, שאין שם חתיכות גדולות, והכל בסדר, לא ייכנסו חתיכות גדולות של חמץ לתוך הספרים, וגם לא במקלדת של המחשב. אז אנחנו צריכים לנקות ברוגע והכל בטוב, וזה מה שחשוב. אז כן, יש דבר חשוב, וזה כמו שאמרנו, זה המטבח. אז פה צריך לתכנן וצריך להיכנס להלכות. אז זו הזדמנות, גם כמו שזו הזדמנות לנקות הבית לפסח, זה גם הזדמנות לדבר על כל ההלכות של הכשרות לפסח, הכשרות של המטבח. ואני אומר זו הזדמנות בגלל שזה אותם כללים בדיוק, כמו שמכשירים כלים מלא כשר לכשר, כמו שמכשירים כלים מחלבי לבשרי או בשרי לחלבי, ככה גם מכשירים כלים מחמץ לפסח. אז הכלל היסודי של הכשרת כלים הוא כבולעו כך פולטו. כפי האופן השימוש הרגיל, ככה גם ההכשרה לפסח. כלומר, כלי שעבדנו איתו בחום, גם נכשיר אותו בחום. אם עבדנו בקר, נכשיר אותו בקר. זה בגדול הכלל שעובד על כל הכלים. ולכן, מקרר, זה מאוד נחמד שמנקים את המקרר, זו הזדמנות. גם אנחנו מוציאים הכל, מקרצפים הכל, מנקים אותו, גם במסילה שם של הגומי שמסביב למקרר שאותם, כן, מוציאים את כל הפירורים,
כן, הכל חשוב. אבל לא צריך לצפות את המדפים, מי שעושה את זה נחמד, לא צריך להשתגע יותר מדי, הכל שם קר, אין באמת בליעה במקרר, ובכל מקרה, כל דבר שעומד במקרר עובד, עומד בתוך כלי, אז אין לחץ. אנחנו ננקה את המקרר לפסח, ברוגע ובנחמד. תנור זה כבר יותר רציני, כי תנור אפייה, עובדים איתו בחם, ובחם, כמו פיזיקה פשוטה, יש בליעה, וחומרים נבלעים בחם, המולקולות מתרחבות, וחומר בולע. אז מנקים את התנור טוב טוב, אני יודע שזה דבר שאני מתכונן אליו כל שנה, בשבוע שלפני פסח, אני יודע שאני מקדיש לזה איזה שעתיים, ערב ככה ממש עובד קשה, חומרים חזקים של ניקוי, מנקה אותו היטב, מפעיל אותו על הרמה הכי גבוהה, ריק, הוא שורף את עצמו, והכל טוב. הדבר היחיד שאי אפשר להכשיר בתנור, זה התבניות. התבניות עצמם בתנור, קשה מאוד להכשיר אותם, אז פשוט אם רוצים להשתמש בהם, מכסים אותם בנייר כסף. נייר כסף זה המצאה גאונית שהמציאו כנראה בשביל היהדות, כי זה ממש עוזר לנו בקשרות בהמון דברים. בין אם זה כשתגיעו לחול, ותעטפו את האוכל שלכם בנייר כסף ושימו בתנור הלא כשר, בין אם זה כשתגיעו פה בארץ, עכשיו לפסח, אנחנו משתמשים בו הרבה מאוד. אז כן, אז אפשר להשתמש בתבניות חד פעמיות, גם זה נייר כסף, הרבה דברים, זהו תנור. אותו דבר לגבי מיקרוגל, אותו רעיון, לנקות היטב, גם בתנור, גם במיקרוגל, גם בכל כלי עדיף, לא להשתמש 24 שעות מהחימום האחרון, לנקות המיקרוגל היטב, ואז להרתיח בתוכו כוס עם מים, כוס שעמידה, כן, שיכולה לעמוד בחום הגדול של המיקרוגל, כוס עם מים ואולי קצת סבון כלים בפנים, העדים מתפשטים, המיקרוגל מכשיר את עצמו, יש שם צלחת מסתובבת, אז אפשר לשים איזשהו משהו עליה מפלסטיק, או משהו שיחצוץ בינה לבין האוכל, בכל מקרה גם עליה להשתדל לא לשים אוכל ממש ישירות על הצלחת, אבל אם שמתם לא נורא. זה הצלחת בתוך המיקרוגל. שוב אני אומר, מי שיש שאלות, תעצרו אותי. מדיח כלים, מי שרוצה לתת איך מכשירים לפסח או בכלל, אז שוב, ניקיון יסודי, אם יש שם איזה מסננת כזאת, להוציא את שאריות המזון, לא להשתמש 24 שעות, ולהפעיל אותו על ריק, זה מכשיר כבר את עצמו, בדיוק כמו תנור, בדיוק כמו מיקרוגל, את המיקרוגל הפעלנו ל-10 דקות, והוא הכשיר את עצמו, הכל טוב. שיש, אי אפשר באמת להכשיר, אם זה שיש שהוא מאבן, אז זה בולע, אז הוא לא באמת אפשר להכשיר אותו, אבל אנחנו עושים מאמצים, שוטפים אותו טוב, מנקים טוב, שופכים עליו מים רותחים, גם אם זה מינרוסטה, או יותר טוב, ואפשר לצפות, שוב בנייר כסף או באיזושהי מפה, אנחנו שמים ניילון כזה עווה, אנחנו שמים, שורים אותו משנה לשנה, שמים על השיש כדי שיהיה נרגיש יותר טוב. אותו דבר לגבי הכיור, גם כן אפשר להכניס משהו בפנים ולצפות, אבל גם לא חייבים, זה בסדר אם לא עשיתם את זה. הקיריים אנחנו מתייחסים אליהם כל השנה כלא כשרים. קיריים זה איפה שאנחנו מבשלים על הגז, ופעם בישלתי שם חלבי, פעם בשרי, ולכן הקיריים, אם פעם משפח כזה, פעם משפח כזה, אז הקיריים מתייחסים אליהם כלא כשרים. יש כאלה שיחסו שוב בנייר כסף, גם את הקיריים, גם את החרצובות האלה, כן, שהברזל הזה שעליהם עומד הסיר עצמו, אנחנו מכסים אותו בנייר כסף, והמשטח מלמטה לא חובה לחסות. אוכל שנפל בכל השנה, אנחנו לא אוכלים אותו, זה תמיד בסה, אני מכין שניצלים, ואז נופל לי איזה חתיכת שניצל הזה, כל הבסה זורק אותו, זה נחשב מקום מלוכלך וגם לא כשר. תשאלו שאלות, אנחנו ממשיכים, אם יש לכם פלטה לשבת, גם אותה אנחנו נצטרך להשתמש בה, אז גם כן להפעיל אותה איזה שעה, שעתיים, אחרי ניקיון יסודי, עם חומרי ניקוי טובים. אני מתלבט לגבי עטיפה בנייר כסף, כי הפחידו אותי שאולי זה יכול להישרף, וזה חום גבוה יותר, אני לא ראיתי את זה קורה, אנחנו תמיד עוטפים את הפלטה בנייר כסף ולא קורה כלום, אז זה בסדר, מי שכן מפחד, אז יכול להיזהר ולא צריך לעטוף, אבל העטיפה בנייר כסף תמיד עוזרת, נייר כסף הוא אטום, כמו שאמרתי, הוא תרופת פלא להרבה דברים של כשרות. מפות, מפיות נייר, או דברים, סליחה, לא נייר, מבד,
אז אפשר למפות, לחבס והכל בסדר, לנקות כל מה שאפשר, כיסא תינוק, קומקום חשמלי, כל דברים שאולי הגיעו לשם פירורים מבחוץ, לנקות, אותו דבר לגבי המיחם של, ה, של, ה, של שבת למים הרותחים, כן, וזהו בגדול לגבי הכשרת כלים, גם כן מגבות צריך לנקות, לא לשכוח לנקות את המכונית, שרבה חמץ נשאר באוטו או בעגלה של התינוק, בילקוטים של בית ספר, אוי, זה תמיד, תמיד כדאי, תמיד היה את משאיר שם איזה משהו, אתה מוצא אחרי שנתיים איזה משהו עם עובש לגמרי, בתוך שקית, בתיק בית ספר של הילד, השנה זה פחות בעיה, כי אין כל כך בית ספר. בכל אופן, ראיתי רשימה שערך החברי, הרב אורן דובדבני, שהוא אמר, יש דברים שלא צריכים קשרות לפסח. בגדול, כדאי שעל כל דבר שקונים, תהיה קשרות לפסח. פסח זה אומר שבעה ימים. השנה, תכף נראה, שמונה ימים. בחוץ לארץ, תשעה ימים. למה השנה שמונה ימים? כי אנחנו נתחיל את חג הפסח בעצם מלפני שבת. השנה, שבת, ומיד, עוד לפני שיצא שבת, כבר מתחיל הפסח. כלומר, יש לנו 50 שעות שאסור בהם לא פלאפון, ולא לכתוב, ולא לנסוע, וכל איסורי השבת, 50 שעות, בעצם, וליל הסדר הוא בדיוק באמצע. אז לכן הפסח הוא ארוך יותר, כי אנחנו כבר נתחיל להשתמש בכלי הפסח עוד כבר משבת, עוד מלפני ליל הסדר. בדרך כלל אנחנו מתחילים להשתמש בפסח רק ליל הסדר. השנה זה מתחיל 24 שעות מוקדם יותר, כל השבת כבר נאכל בכלים של פסח, תכף נסביר מה עושים לגבי אכילת החלות בשבת שלפני פסח. בכל אופן, דברים שלא צריכים כשרות, דגים, עופות, בשר, כל הדברים האלה, עכשיו בשר זה לא בשר תחון ולא קבב ולא המבורגר ולא נקניקיות, בשר לא, לא, לא דברים שמעובדים, בשר אמיתי, חתיכת בשר, חתיכת עוף, חתיכת דג, אין עם זה בעיה, הוא כשר כבר מלפני פסח, הכל בסדר. אותו דבר לגבי קפה, תה, קקאו, שוקולד מריר, בדרך כלל הם לא צריכים, סוכר, מלח, דבש, כל הדברים הבסיסיים האלה, הם קשרים לפסח כל השנה. גם יין. אבל אנחנו משתדלים לחפש שיהיה כתוב עליו כשר לפסח. אותו דבר חלב, חמאה, זה דברים שהם לא צריכים כשרות לפסח. אבל אנחנו זכינו ובארץ אנחנו מפונקים, ועל הכל יש כשרות לפסח. למרות שיש דברים מצחיקים. הם כן נותנים לפרות אוכל אחר, נכון? ולכן כותבים כשר לפסח בחלב. כל חלב שאת קונה לפני פסח, לא צריך שום כשרות לפסח. הסיפור של הפרות והתרנגולות, זה יש איסור, כמו שאמרתי, בא לראה ובא למצא, יש איסור הנאה מחמץ בפסח. לכן אם נתתי לפרה לאכול חמץ בפסח, יש שאלה אם מותר לי להשתמש בחלב הזה שחלבתי אותו, כי היא נהנית בפסח. אבל כל דבר שהוא מלפני הפסח, אין איתו בעיה. אותו דבר לגבי כל מיני דברים שהם לא אוכל בכלל. מוצרי קוסמטיקה, סבונים. נכון שסבון כלים נוגע בכלים, אבל גם כן זה פגום. אפילו משחת שיניים לא צריכה כשרות לפסח. אם נשארה לכם משחה, נכון שאנחנו בכל מקרה מחליפים מברשות שיניים מדי פעם, אז מתכננים ככה, תתכננו שנחליף את המברשת שיניים בפסח. כי אולי נתקע שם איזה שאריות של חמץ, אבל גם זה לא חובה. זה אנחנו מחמירים יותר בפסח, כי אנחנו אוהבים את אלוקים ורוצים לעשות אקסטרה. אבל לא באמת חובה, כל הדברים שאני אומר זה אקסטרה. לא צריך את זה. אין בעיה בקוקה קולה וכל הדייט קולה והפפסי וכל אלה. זה בסדר, אין עם זה בעיה, אפילו אין בעיה של קטניות, אין עם זה בעיה בשמן זית, שמן קנולה, לא צריך כשרות לפסח. נכון ששמן סויה, שמן תירס, רק לספרדים. שאלה? כבוד הרב. דווי. אני שמרתי על האתרוג ועל העלולה שלי מהסוכות. אני צריך לברך משהו בפסח, אתה אמרת שצריך לשמור עד הפסח, אני שמרתי עליו. כל הכבוד, מה, אתה מקשיב לי? יפה. הקשבת לי בשיעור. אז אנחנו נגיע לזה עוד רגע לשריפת חמץ, ונדבר על זה. עוד שנייה. אני כרגע מדבר על דברים, דברים שאפשר לקנות, וגם אם נשארו לכם, שוב, לא אריזה פתוחה.
אבל אם נשארו לכם, לא יודע מה, ירקות קפואים, לא צריך לזה כשרות לפסח, זה בסדר, זה כשר. וכמו שאמרנו, הדברים האלה, לצערנו, לפעמים הרבנות דורשת החמרה יותר ממה שצריך. למשל, אתם תראו הרבה על מוצרי חלב, גבינה צהובה וגבינות רגילות, כתוב לאוכלי קטניות. לא באמת צריך. גם לאשכנזים מותר לאכול את זה, את הדברים האלה. ביצים אין בעיה, תרופות שאני לא נהנה מהטעם, אין בעיה. יש לרבנות חוברת של תרופות, תראו גם באינטרנט יש דברים שהם סירופ, או דברים שאני נהנה מהטעם, אז כן כדאי שזה יהיה כשר לפסח, ותמיד יש תחליפים כשרים, אבל דברים שהם משחה, או זריקה, או טיפות שלוקחים, לא יודע, בעיניים, או דברים אחרים, בוודאי לא צריך כשרות, אין עם זה שום בעיה. אפשר שאלה? בבקשה. שלום, למי שיש בעלי חיים לגבי האוכל שלהם? יפה. איזה בעלי חיים יש לך? כלב. יש לקנות אוכל כשר לפסח. לכלבים, לחתולים, וגם לציפורים, ואפילו לדגים, יש אוכל כשר לפסח. אני מתעסק עם זה הרבה, יש לי הרבה בעלי חיים, יש לי גן חיות קטן בבית, ואני אגיד לך שכשהייתי צעיר וטיפש, גיליתי דבר מדהים. לא מצאתי אוכל כשר לפסח לדגים, אז לא נתתי להם אוכל, וגיליתי שהדג חי גם שבוע בלי אוכל. לא הייתה לו בעיה. אבל אל תיקח סיכון כזה עם הכלב, חס וחלילה, יש מצווה של צער בעלי חיים, אסור שהוא יסבול. תסתכל בחיים. סליחה? אפשר להשאיר את האוכל הלא כשר פשוט סגור? האוכל הלא כשר סגור בלי שתשתמש בו בפסח. אוקיי, בסדר. אני אגיד לך, עוד רגע נדבר על מכירת חמץ, וזה כדאי לכלול גם במכירת חמץ את הדבר הזה. בסדר? כן. בקיצור, כלים חד פעמיים לא צריכים כשרות. עוד דבר גדול מאוד, כולם מדברים פה על קטניות, הבדל בין ספרדים לאשכנזים, צריך לזכור שקטניות זה לא חמץ. ולכן גם אשכנזי יכול לאכול אצל ספרדי, ורק הוא לא אוכל את האורז, הוא לא אוכל את הקטניות, זה בסדר. אבל יש דברים שגם כן החמירו בהם יותר ממה שצריך, כל אחד והמנהג שלו, אני לא רוצה לזלזל באף אחד, אבל אפשר להקל בשמן סויה, שמן קוטנה, שמן קנול. מה עם גרצ'קה? אתה תתרגל שכל דבר מעובד, אם כתוב עליו כשר לפסח, אתה יכול לאכול. היום הנושא של ה... שים לב, כל הדברים שאמרתי, זה דברים שהם לא מעובדים, דברים שהם לא עברו עיבוד, אז דברים בסיסיים, סוכר, מלח, קפה, אין בעיה. אבל דברים שהם עברו וכמה חומרים, היום תעשיית המזון כל כך מסובכת, שלהתרגל לקנות רק דברים שכתוב עליהם כשר לפסח. פני, מה יש? דה? יפה. כן, בבקשה, עוד שאלות. אמא. ממש לסכם בקצרה, איזה דברים לא חייבים כשרות לפסח? לא הבנתי, עכשיו פירטתי מה לא צריך כשרות, מה השאלה? לא, אז אני תוכל לחזור על זה ממש בקצרה, כאילו כזה חלב ודוגמה, דברים כאלה. האם אתה באיזה קבוצה אתה נמצא? אולי אני אשלח את ה... יש לי המון להספיק, אני אשלח את הרשימה, ויהיה יותר קל לעבור על זה למי שירצה, בסדר? אני אשלח גם את הרשימה ותוכלו לעבור על זה שוב. אני רק רוצה להדגיש את העניין של האחווה והאהבה, ומותר לאשכנזי להתארח אצל ספרדי, ורק את הקטניות שלא יאכל, וזה בסדר. טוב, מכירת חמץ, שים לב, גם לגבי אוכל של הכלב, גם לגבי אוכל שלנו. להשתדל לסיים את כל האוכל, אפשר להיערך ככה, שאני מתכנן את זה, שאני מסיים, אבל תמיד נשאר, וגם אני, יש לי איזה בקבוק וויסקי, שלא גמרתי אותו, ואני לא מתכוון לגמור אותו, אז זה חמץ. ומה אני עושה? אז מוכרים את החמץ לאדם לא יהודי, אני לא עושה את זה לבד, יש הרבה מאוד רבנים שעושים את זה, אפשר גם דרך כל מיני ארגונים, בדפים שאני אשלח לכם, אני אשלח לכם את ה... אפשר לעשות מכירת חמץ אונליין, דרך הרבנות של ירושלים, או רבנות של צוהר, או רבנות של מה שאתם רוצים, כבר השבוע, תיכנסו לאתרים האלה, ותמכרו את החמץ דרכם, זה אומר
שאתם כותבים שם איפה יש לכם את החמץ שישאר לכם בבית, שבמשך הפסח הוא שייך לאדם לא יהודי, כי אסור ליהודי שיהיה בבעלותו חמץ. אני אגיד יותר מזה, תנסו לעזור אפילו לאחרים, אם יש לכם קרובי משפחה, אם אתם יכולים למכור בשבילם, אתם תהיו שליחים גם בשבילם, זה מאוד מאוד חשוב, בגלל שאם מישהו יהודי החזיק חמץ בפסח, הוא סגר את זה בארון, אף אחד לא נגע בזה, באתם אליו אחרי פסח, אסור לאכול מהחמץ הזה אם הוא לא מכר אותו, אם זה היה שייך ליהודי במשך הפסח. חמץ ששייך ליהודי במשך הפסח הוא אסור באכילה גם אחרי הפסח. ולכן תחשבו על כל החברים והמשפחה שלכם ותעשו בשבילם מכירת חמץ, תזכו אותם בדבר הזה שלא יהיו להם טעויות, אז אם נשאר לכם איזה חבילת פסטה בארון, זה בסדר. אתם כותבים על הארון הזה חמץ, נשאר שם האוכל של הכלב, כותבים עליו חמץ, לא נוגעים בו כל הפסח, מוכרים אותו דרך הרב לאדם לא יהודי, זה נעשה בלב שלם, ואם הלא יהודי הזה דופק אצלכם בדלת במשך הפסח ואומר, איפה החמץ שלי? אתם נותנים לו בלב שלם, והוא ישלם על זה, אין בעיה, הוא קונה את החמץ מאיתנו. הלא יהודי קונה את החמץ מאיתנו וזה בסדר, הכל טוב. טוב, בואו נדבר על דברים מיוחדים שקורים השנה, בגלל שליל הסדר הוא במוצאי שבת. יום חמישי בלילה, עוד שבוע בדיוק, יום חמישי בלילה זה ליל בדיקת חמץ. בדרך כלל עושים את זה לילה לפני ליל הסדר, הפעם אנחנו עושים את זה שני לילות לפני ליל הסדר, משום שבשבת לא עושים בדיקת חמץ. אנחנו בודקים את החמץ, זה סוג של חזרה גנרלית, על כל מקום שאולי שכחנו שם איזה משהו, עוברים במטבח, אולי בתיקים של הילדים שהזכרתי, גם בחדרי שינה, אם יש לכם ילדים קטנים, אולי סחבו איזו הוגייה, צריך לבדוק שלא דברים מסתובבו. אצלנו זה ממש טקס שלם, ככה אני גדלתי, ככה אני עושה גם הילדים שלי, שהבנות אצלנו בבית מחביאות 10 חתיכות של חמץ, שוב עטופות בנייר הכסף המפורסם שלנו, והבנים ואני הולכים ומחפשים, אבל לא צריך, גם אם אתם לא עושים את המשחק הזה עם הנר והנוצה, והכל בסדר, מברכים ברכה, ברוך אתה שלנו לכל עולם, אשר קידשנו וצדה וציוונו על ביעור חמץ, לא מדברים, עושים סריקה של כל הבית, מוצאים את החתיכות האלה, ואז אומרים קטע קצר בארמית, כל חמירה וחמיעה, כן, כל חמץ ושעור שיש ברשותי, שמצאתי ושלא מצאתי ושביארתי ושלא ביארתי, מבחינתי זה הפקר, אני מבטל אותו לגמרי, מבחינתנו זה נחשב כמו אפר הארץ, זה הביטול של החמץ שאנחנו עושים, חוץ מהחמץ שעדיין נשתמש בו ביומיים הקרובים לפני פסח. אז אנחנו בזמן בדיקת חמץ, ממש אני פותח את המקפיא, לבדוק שאין שם איזה משהו שעכשיו מקפיא שאנחנו נשתמש במשך הפסח, לראות שלא מצאתי, אין שם איזה משהו שהוא במקרה חמץ, שנשאר שם איזה מישהו יקפיא איזה משהו, שהכל קשר לפסח גם במקרר, וזהו. עכשיו, למחרת בבוקר, ערב פסח, ביום, בשנה רגילה זה ממש לפני ליל הסדר, אבל השנה זה יהיה ביום שישי. ביום שישי, את החתיכות האלה שמצאנו, ואם נרצה עוד חמץ, ממש שורפים או משמידים. היום אנשים קשה להם לשרוף, גרים בעיר, גרים בלי מקום אפשרות לשרוף חמץ, אז אפשר להשמיד אותו על ידי, שפכו עליו איזה אקונומיקה, או תורידו אותו בשירותים, או תנו אותו לחתולי רחוב שיהנו מזה על הצפרדע שם בחוץ. אנחנו נפטרים מהחמץ של הבית, הפעם אנחנו נשאיר רק חמץ מצומצם שצריך אותו לסעודות השבת. המלצה חמה. לא לקנות חלות שבת הבאה. בשבת שצמודה לפסח, לקנות פיתות. להוריד כבר את כל הכלים של פסח, להשתמש רק בכלים של פסח, ולאכול, לברך המוציא מן הארץ, שחייבים לברך בשישי בערב, ליל שבת, וגם בשבת בבוקר בצהריים, לברך על שתי פיתות, אז אני עושה את זה ככה ממש בכניסה, בדלת, מברכים על שתי הפיתות האלה, ואז אוכלים אותם שם, מנערים את הפעורים, ואת כל הארוחה עושים לגמרי על טהרת כשרות הפסח. כן, שאלה. למה אי אפשר לברך על מצה שלמה? שאלה מצוינת. הגמרא כבר כותבת לפני 1500 שנה, שאסור לאכול מצה בערב פסח. יש יהודים שמחמירים כבר חודש לא לאכול מצה, כדי שנאכל מצה לתיאבון, כדי שנתגעגע למצה. גם ככה המצה זה דבר לא פשוט, עושה עצירות ודי קשה,
אז אנחנו לא רוצים לאכול מצה לפני פסח, כדי שנאכל את המצה לתיאבון. היום עושים מצות טעימות, ולכן אנחנו עושים את המצות האלה, רק לא אוכלים מצה בערב פסח. עכשיו, יש עניין בערב פסח, השנה אנחנו נעשה את זה לא חובה בכלל, נקרא תענית בכורות, שנה הבאה נרחיב על זה יותר, השנה אין עניין לדבר על זה, כי זה כמעט לא קיים, הנושא של תענית בכורות. ערב פסח, יום שישי, לנסות להכין רעיונות להגדה. אנחנו מתכוננים לליל הסדר כבר מיום שישי, 25, 26, 27 שעות לפני ליל הסדר. אנחנו כבר נמצא לעצמנו כבר מהיום איזושהי הגדה שהיא נוחה לשימוש, הגדה של פסח, כדאי לכם לקנות, שתהיה לכם, בכל בית דתי יש 1,000 אגדות, אם אתם לא מצליחים לקנות, תבקשו מהשכנים הדתיים שלכם, יש 1,000,000 אגדות, וכדאי לקחת איזה אגדה עם קצת הסברים, ורוב האגדות יש בהם הסברים בסיסיים, זה מאוד טוב, לוודא שיש לפני החג מספיק יין או מיץ ענבים, מה שאתם אוהבים לשתות, לשבת ולארבע כוסות ולכוס של אליהו הנביא. 4 כוסות, או רוב 4 כוסות של יין, חייבים כולם לשתות, וגם למזיגה של כוס לאליהו הנביא, להביא כוסות יפות. כוס יפה לכל אחד, גביע כזה, או איזה משהו כזה יפה, גם לאליהו, שתהיה אווירה, דרך הדברים היפים, יש גם אווירה. לוודא שיש לפחות 3 מצות, עדיף לכל אחד, אבל לפחות לזה שעורך את הסדר. אנחנו בשבת מברכים על 2 חלות, בליל הסדר מברכים על 3 מצות, כן, לא חלות, אלא מצות, מצות שיהיו שלמות, כל מצה שאתם כותבים כאשר לפסח זה בסדר, יש כל מיני הקפדות על מצה שמורה, משעת תחינה, או אפילו משעת קצירה, לא צריך להיכנס לכל הניואנסים האלה, אבל כן צריך לראות איך אנחנו עושים את הקערה, הנה הקערה, מופיע לכם פה הציור שלה, וגם בהגדה שלכם שתקנו, תהיה לכם הקערה, תוודאו שיש לכם את כל הדברים האלה מלפני השבת, כי הרי אסור בשבת לבשל ביצה. אתם צריכים מלפני השבת לדאוג שאנחנו נבשל את הביצה, ונבשל את הזרוע, אם אתם רגילים מנהגים שונים, מה משתמשים לזרוע, זה כזכר לקורבן פסח, שאנחנו מבשלים אותו עוד מלפני, לא אוכלים אותו בליל הסדר. את הביצה נוהגים חלק, כן לאכול, אבל את הזרוע, הבשר הצלוי או לא בשר צלוי, לא נוהגים לאכול, כן אוכלים מהחרוסת, תלמדו איך עושים חרוסת, יש 1,000 מתכונים, וכל אחד חושב שהמתכון שלו הוא הכי טוב בעולם, ותלמדו מה זה המרור, האם תשתמשו בחסה, האם בחזרת, כן, בחרין, או, וזה המרור, ויש גם את הקרפס, קרפס זה סלרי, או כל דבר שהברכה שלו בורא פרי האדמה, תעקבו שם מה שכתוב בהגדה, אני מזכיר לכם, אני פה לכל שאלה, כבר מלפני שבת אנחנו נכין גם את המי מלח, אנחנו נבדוק את החסה שאין בה חרקים, אסור בשבת לעשות את זה, אנחנו נכין את המים עם המלח כדי לטבול שם את הקרפס, כמו שכתוב בהגדה, אנחנו נעשה את הדברים האלה מלפני השבת, לוודא שיש לי איזה כיסא נוח, עדיף כיסא עם קריות, לא יודע אם יש לכם איזה כיסא מחשב, או קורסה, או משהו אחר, עם איזושהי קרית, לשים משהו שיהיה נוח לשבת, ושתהיה ארוחת חג מכובדת, אבל לא צריך להשתגע. אני אומר שכל שנה אני רב עם אשתי, לא צריך הרבה אוכל, ליל הסדר, ליל הסדר, המטרה, אמרנו פסח, מדברים הרבה, מדברים הרבה, ועד שאתה מגיע לאוכל, אתה כבר כולך עייף, ולא רוצה עכשיו ארוחות גדולות. אבל היא לא שומעת לי, וכל פעם הארוחה היא גדולה, ותזכרו שאנחנו גם צריכים לאכול הרבה מצה, לפני שאנחנו מגיעים לארוחה עצמה. כזית מצה, כל פעם כתוב כזית, זה בערך 2/3 מצה, תחשבו מה זה. אנחנו אוכלים 4 פעמים בליל הסדר כזית מצה. זה יוצא בערך 3 מצות שלמות. מי שבדיאטה, שישכח מהדיאטה בלילה הזה, 3 מצות שלמות אנחנו נאכל במשך אותו הערב, וזה מה שעושים. אנחנו עורכים את הסדר, אמרנו להתכונן, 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 כמה שיותר להכין רעיונות לליל הסדר, לעבור על ההגדה, להיות מוכנים במשך השבת, עוד לפני, כבר מהיום. מי שיש לו שעון שבת, לזכור שצריך להכין את השעון שבת ליותר ארוך, כי ליל הסדר מסיים יותר מאוחר. לזכור שאנחנו צריכים להדליק נר נשמה השנה, לפני שנדליק נרות שבת,
ביום שישי אחרי צהריים, אנחנו נדליק גם נר נשמה, שממנו נדליק את הנרות במוצאי שבת, שזה נרות החג. אנחנו נדליק את זה מהנר נשמה. אז כן, מכוונים את ה... הרב. כן, בבקשה. מה, צריך לעשות ברכה מיוחדת לנר נשמה הזה? אין ברכה לנר נשמה, לא. לזכור שתפילה בשבת בבוקר צריך להיות מוקדם, כי מותר לאכול את הפיתות שהזכרתי רק עד השעה 10 בבוקר. זהו, עד השעה 10 בבוקר בשבת, כבר, מהשעה 10 כבר אסור לאכול חמץ. אסור לאכול מצה, אסור לאכול חמץ. מותר לאכול הרבה דברים אחרים, בשר ודגים וירקות ופירות, אין בעיה. אבל אסור לאכול את החמץ, אנחנו מנערים את הכל, מטטים את הכל, ואז מבטלים את החמץ. את הנוסח שאמרתי של הביטול חמץ, שוב אומרים, מבטלים, ומכאן שבת, ככה לפני הצהריים כבר, נכנס מבחינתנו הפסח. תשנו בשבת בצהריים, שיהיה לכם כוח לסדר, אז להתכונן עם כל הדברים האלה, זה מה שאנחנו עושים, וזהו בערך, מדליקים נרות גם בלילה, בליל הסדר, קצת לפני, אחרי שכבר יצא שבת, מדליקים נרות, ואז נעשה קידוש, שיחד איתו תהיה גם הבדלה. אני אשלח לכם בקבוצה את ההגדה של פסח עם כל מיני בדיחות שאספתי וערכתי, זה דברים חמודים, גם לקורונה וגם בכלל, וזה הכל. עד כאן הכנה כללית, אני בטוח שיש לכם עוד הרבה שאלות, יש לנו עוד חצי דקה אם מישהו רוצה לשאול, כן. לגבי אתרוג, כבוד הרב, מה עושים שכחתי, עם אתרוג ועלול? נכון, בשריפת חמץ, כששורפים את החמץ, שורפים יחד עם הלולב, לא האתרוג, לולב. אבל לא חובה, זה רק מנהג. עד כאן דברנו לערב זה. תודה רבה לכולם, שיהיה חג פסח, כשר ושמח. תודה, תודה. לחירות. תודה רבה, כבוד הרב, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. לילה טוב, להתראות.